פתח תקווה, ערב טוב קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, הערב הזה הוא ערב לא פשוט, לא קל. בטח שפגשתי אנשים שקשורים לצדקת הזו שכבר לא כאן, שבני המשפחה שלה יושבים כאן. יצאתי מאחד השיעורים באחד המושבים ויצא לי מי שהיה בן זוג שלה שבכה לי בכי, בכה דמעות ואמר שזו הייתה אחת הנשמות הגדולות ביותר שעם ישראל איבד. ואני רוצה לומר לכם שהדור שלנו, המצב שלנו, הסיטואציה שבה אנחנו נמצאים, סיטואציה שאני מדבר עליה כבר הרבה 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 פעמים ושנים, אך היום תמצאתי וליקטתי והכנתי שיעור שאולי קצת ידבר על מה שגם הרב פה לפניי דרש ואמר על הימים שאנחנו בהם נמצאים, כי ברוך השם שעדיין נשארו ראש בני ישראל, רבנים אמיתיים שמדברים על מה שקורה בחוץ, על איך שאנחנו נראים ולאיזה כיוון אנחנו הולכים חלילה. ואני רוצה להגיד לכם דווקא בשיעור הזה שאלירן ודוד, שהם שני אנשים מאוד יקרים לליבי, הרבה הרבה שנים מלווים אותי, אפילו את אבא של אלירן פה אני זוכר וככה מכיר, את המשפחה של דוד, את האנשים המתוקים האלה, ודווקא בשיעור הזה בנושאים, לא נושא אחד אלא כמה נושאים מאוד חשובים על הערב הזה, על ההקשר לערב הזה, על מה שקשור להלך, מה שקורה היום בחוץ ובכלל, ועם כל הסיפור הזה של אותה צדקת שקרה את מה שקרה, שכל השיעור הזה מוקדש, יוקדש לעילוי נשמתה של עומר בת ליאת ואלירן אליהו בן מרסל, ובעזרת השם הרב של המקום יהיה לו רפואה וחיים, רבי אליהו בן אסתר, שבעזרת השם מי שיסד את המקום, הבית כנסת והכולל, הקדוש ברוך הוא ייתן לו רפואה וחיים, אמן ואמן. קהל קדוש, את כל ההקדשות הנותרות, אם יהיו, אני אקריא את זה בסוף. לשיעור שלנו היום, אני רוצה להגיד לכם בהקדמה, שלצערי, אני אמור לעמוד פה ולדרוש דרשה כזו. תאמינו לי, לא הייתי רוצה לדרוש את הדרשה הזו. חכמנו כבר אמרו שדור שיבוא במשיח, אנחנו לא היינו רוצים להיות שם ולא היינו עומדים במקום הזה, לא היינו עומדים בניסיונות האלה. ותאמינו לי, אם תנאים ואמוראים אמרו את זה, אנחנו הקטנים, מה נעשה שנקלענו לדור שכזה? על מה אני מדבר? הלך הרוח של היום בחוץ, בין רחוקים, בין קרובים, כולם רוצים לראות משיח, כולם מחכים לגאולה, כולם מתפללים שהוא כבר יבוא, לצערי הוא עוד לא בא. ואני רוצה לומר לכם שדווקא שאני אומר לצערי עוד לא בא, אני באמת מתכוון לצערי, כי כשהוא יבוא כל האמת יתברר וכל השקר יצא, וכל מה שהיה נראה לנו צדיק יתגלה כתמה, ומה שהיה נראה לנו כאחד שהוא לא כזה יתגלה כצדיק שכזה. וכמו שאומרת הגמרא, שעליונים תחתונים, תחתונים עליונים, אומרת התורה הקדושה שיבוא דור ודור הפוך ראיתי, עד שיאמר לו אביו לא הפוך ראית אלא נכון ראית. האנשים האלה פה למטה שנראים לך הם לא באמת למעלה כאלה, אבל אלה הפשוטים שלא נראים לך הם למעלה הכי טובים מכל אלה. ואנחנו בדור הזה, אנחנו בדור שנקרא כי דור תהפוכות המה, אנחנו בדור של אלמא דשיקרא, אנחנו בדור של עולם הפוך ראיתי, אנחנו דור של הפכים, דור של הכל התהפך עלינו, עד שבחוץ כולם מדברים ואומרים העולם התהפך. אני רוצה להגיד לכם משהו, העולם לא התהפך, אנחנו בני אדם הפכנו אותו.
אנחנו בני אדם הפכנו את העולם הזה להיות תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. אבל יבוא הרגע שרוח אלוקים תרחף על פני המים, הקדוש ברוך הוא ירחף מעל האנשים ששמרו תורה שנמשלת למים. גם אותה צדקת שהשיעור פה לעילוי נשמתה צרכה וצעקה עד רגע אחרון של נשמתה שמשיח פה צריך כל רגע להתגלות, משיח עוד רגע צריך לצאת ולהיראות. ואני אומר לכם בלב כבד, יהיו הרבה אנשים שחיכו למשיח וזה יהיה היום הכי מצער בחיים שלהם, זה יהיה המכה של החיים שלהם שהוא יתגלה. כי מי שלא עשה תשובה או לא הפך את מה שהתהפך, הוא יישאר הפוך. וידוע שאם אתה עומד הפוך, אתה תוך דקות נפטר. כי אם תעמוד על הראש ולא על הרגליים, לא תחזיק מעמד יותר מכמה דקות. ולצערי היום אנחנו עומדים על הראש. אנחנו לא עומדים על הרגליים. ואני רוצה להביא לכם, לפחות מתוך השיעור שהכנתי, ויש בו כמה חלקים, בצורה מסודרת החלק הראשון של השיעור, שממנו אנחנו נבין בחלק השני והשלישי את סיכום השיעור, מה אני רוצה בעצם, עם מה אני רוצה שנצא מכאן. אז אחד זה עם תובנות והבנות והסכמה למה שקורה כאן. שתיים, זה איך ניצלים מזה או לפחות את עצמנו מצילים מכאן. שלוש, זה מה צריך לעשות בהמשך אחרי השיעור כאן. בעזרת השם אני מקווה שאחרי השיעור הזה ביחד נעשה ונצליח. אומרת התורה, כי דור תהפוכות המה. כותבת הגמרא, עולם הפוך ראיתי. אומר המדרש, אלמא דשיקרא יהיה העולם הזה. אומרים רבותינו, יבוא דור שהקדוש ברוך הוא יעזוב כביכול את עם ישראל בגלל שיעזבו אותו. יבוא דור שאנשים פה יקבלו סתירות ומכות על זה שנטשו אותו. אחד מתוך שישה דברים שאדם חוזר בתשובה ומתקרב לקדוש ברוך הוא, אומר אורחות צדיקים בשער התשובה, אומר זה כאשר מוצא הבן אדם צרות רבות, ושהוא מוצא את הצרות האלה הוא ישר רוצה לזעוק לאבא, כי הוא יודע שבמכות שהוא קיבל, בצרות שהוא נפל אליהם, הוא יודע שיש רק אחד שיכול להושיע אותו, וזה לא בשר ודם, זה מי שברא את הבשר ודם וזה בורא עולם. רבותיי, אני יום יום יוצא לשיעורים, האמת שזה שיעור אחרון שלי לשבוע כאן בארץ ישראל, בארץ הקודש. אני מחר טס לכמה ימים של הרצאות באוסטריה וינה, ואני רוצה לומר לכם שאת השיעור הזה לא בכדי בחרתי היום רגע לפני היציאה שלי מכאן. אני נפגש עם הרבה הרבה אנשים במשך כבר כמעט 9-10 שנים של זיכוי הרבים והרבה עוד לפני. ואני רוצה לומר לכם שאנחנו חיים הפוך ממה שהקדוש ברוך הוא ציווה עלינו. אנחנו מבינים הפוך ממה שהשם ציווה עלינו. אנחנו מתנהגים הפוך ממה שהשם ציווה עלינו. אנחנו עושים הפוך ממה שהשם ציווה עלינו. אנחנו גם מתנהגים הפוך מהטבע שאמורים להתנהג בו. אנחנו חושבים הפוך ממה שחשבו אבותינו והסבתות והסבא שלנו. עד כדי כך הפוך, שבגלל שכל כך התהפכנו, אנחנו נמצאים ברגעים כל כך קשים, כי הרי ידוע לכל בר דעת כאן, שתינוק יוצא מבטן אמו, הוא לא יוצא עם רגליים למטה. הוא יוצא הפוך עם הראש למטה. ואומרים רבותינו ורומזים, כאשר יראה אדם, דור, שעל הראש הולכים, והפוך חושבים, ושונה מהטבע מתנהגים, ואת ציוויי השם זורקים וכופרים בו וההפך עושים, דע לך שיהיה דור זה חבלי משיח בו, כחבלי לידה. מה קורה בלידה? הילד צריך לצאת עם הראש למטה. כשהוא יוצא עם הראש למטה, אז יש את רגע הלידה, וזה הרגע הכי קשה בעולם. ואני רוצה לומר לכם שאנחנו נמצאים ברגעים מאוד קשים, בגלל שאנחנו עם הראש למטה. בגלל שאנחנו עם הראש למטה הפוכים,
אנחנו נמצאים בתקופה מאוד קשה, בין מוסרית, בין כלכלית, בין פיזית, בין נפשית, בין אם כל יום שאתה שומע הצרות שמתחדשות, עם שאלות שאני לא יודע אם אי פעם מישהו יתעסק בהן. שאלות אני לא יודע אם אי פעם מישהו נגע בהן. אולי בדור האחרון, אולי אני יכול להזכיר פה את הרב מאיר אליהו, שנגע בסוגיה הזאת. אבל שאלות שאני מבטיח לכם, ואני לא חס שלום בקי או יודע או משחק אותה יודע, אבל תבדקו אותי. אם הרמב״ם מתעסק בהן, אם הר"ן השולחן ערוך בכלל עסק בהן, אם הרמב״ן נשאל שאלות כאלה, אני אומר לכם מידיעתי וממה שלמדתי, אני הרי קצת לומד. אני רוצה לומר לכם שלא ראיתי שום סוגיה ברמב״ן, ברמב״ם, מר"ן הבית יוסף, לא ראיתי שאלות כמו שיש בדור שלנו. האם מותר לגבר שהפך להיות אישה, שהוא בן יחיד להורים שלו, הם בן ובת, האם מותר להגיד קדיש על אבא שלו? והרי הוא עבר שינוי, הוא עבר התהפכות לגמרי. זאת אומרת, הורידו לו את כל הסימנים הגברים, הוא עם סימנים נשיים, עם הורמונים וכדומה, הוא נראה כמו אישה, הוא מבליט עצמו כאישה. האם הוא יכול להגיד קדיש על אבא שלו? תראו לי אם יש רמב״ם או רמב״ן או כל פוסק כזה פעם שנגע בסוגיה כזאת רק בדור שלנו. הרי אישה לא יכולה להגיד קדיש. ומכל מה שככה חפרתי וראיתי, יש לו דינים של גבר מלבד דין אחד שאין לו דין ייחוד. כן? שאלות שאתה אומר, אתה תופס את הראש ואתה אומר, לאן הגענו? שאלות של אנשים שאתה שומע ואתה אומר, מה אנחנו עושים כאן? אני רוצה לומר לכם משהו. כל החיים האלה מידה כנגד מידה. כל החיים זה מה שנראה לו, הוא יראה לנו בחזרה. אבל דבר אחד אני רוצה להגיד לכם. מי ינצל מי? ימי המשיח שיגיעו מהגאולה, מאחרית הימים. מי זה שהקדוש ברוך הוא ישאיר אותו עומד על הרגליים? רק מי שעמד על הרגליים ולא על הראש. רק מי שאחרי השיעור הזה יוצא מכאן ואומר לעצמו, בין אם טעיתי, מעדתי, פשעתי, בין אם חטאתי, אני רוצה שתדעו. אחרי השיעור הזה, בין אם חס ושלום נפלנו בזה, לכולנו יש סיכוי לחזור בתשובה מזה. כי דלתות התשובה לא נסגרו בפני אף אחד. אף יהודי. שום אדם בעולם. דלתות התשובה פתוחים בפני כולם. השאלה מי יהיה גבר אחרי השיעור הזה? מי יהיה גבר אחרי שיצא מכאן ויעשה תשובה אמיתית? בין אם הוא מבין שאנחנו עומדים על הראש, בין אם הוא מבין שאנחנו התהפכנו והפוכים לגמרי, או בין אם הוא כזה והוא מבין אחרי השיעור הזה שהוא צריך לחשוב אחרת, הוא צריך לדבר אחרת, הוא צריך להתנהג אחרת, והוא צריך לעשות פעולות ולחשב מסלול מחדש. קהל קדוש, הייתה לי חשובה ההקדמה הזאת של העשר דקות האלה. היה לי חשוב מאוד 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 להעביר את הנקודה לאיזה שיעור אנחנו הולכים כאן. ואולי עוד בכמה שניות אני רק אתחיל, אבל אני רוצה להגיד לכם משהו. אם למישהו יש איזושהי מחשבה שרצה לו, מה הוא אומר, מה הוא רוצה, על מה הוא מדבר, מה התהפכנו, מה התהפך לנו, מה קרה, אני אגיד לכם מה קרה. אני מבטיח לכם הבטחה, השיעור שלי כתוב. ודווקא זה שכתבתי אותו ראשון, נמצא כאן, אחרי הרבה זמן שלא ראיתי אותו, וכבר כתבתי לו לא פעם שאני מתגעגע אליו. ואני רוצה לומר לכם, ששואלים אותי, מה כל כך הפוך הרב? איזה עולם הפוך אתה רואה שאני לא רואה? או למה אתה רואה דברים הפוך ממני? ואני שמח שאני רואה הפוך מאלה שטוענים שאני הפוך מהם. אני רוצה להגיד לכם מה אני רואה הפוך. כשאני פוגש ילדה בת 15 וחצי שעושה הפלה שנייה, וכשאני פוגש אישה שאחרי ילד אחד הפילה כבר פעמיים,
אז אני אומר לעצמי, איזה עולם הפוך? אישה לא רוצה להביא עוד ילד, רוצחת ילד בבטן. איזה עולם הפוך שהקדוש ברוך הוא כבר נתן לך, לא משנה באיזה דרך. התינוק כבר נמצא בבטן. הולכת ומגרת אותו, רוצחת אותו, שואבת אותו עם שואב אבק פי 10 מהכוח של דייסון. בו בזמן שבאותו דור, באותם שנים, באותה עיר, יש זוג עם 22 שנה נישואים שמחכים ומצפים לילד שעדיין לא הגיע. אז תגידו לי, זה לא דור הפוך? זאת שמקבלת רוצחת בבטן. זאת שהשם נתן לה מגרדת ומפילה אותו. זאת שהשם נותן לה גם בלי כוונה. הולכת ורוצחת את מה שנתן לה. ואלה ש22 שנה מחכים, בוכים כל רגע, כל זמן, בתפילות, ולא מקבלים. זה לא דור הפוך. זה עולם הפוך ממש. כשאתה פוגש בנות שרוצות שאבא יתקשר אליהם, שרוצות שאבא ידבר איתם, שיענה להם, אבא חסם אותם בוואטסאפ. בוכות לי בשיעור בצטימי, שיעור במעלה אדומים, בשר הציון, מושב אדם, ירושלים האחר, בוכות לי אותם בנות, ילדות בנות 17-18, אומרות לי הרב, אולי תדבר איתו, אולי הוא יענה, אולי הוא יתקשר, אולי ישאל מה נשמע, שנתיים אנחנו בלי אבא. מה קרה? אבא בגד באמא, הלך עם אישי אחרת. אין כבר בעיה, מה שהוא רוצה יעשה, אבל אנחנו הבנות שלו. אולי יענה לנו, אולי ישאל לשלומנו. אתה רואה שתי בנות, שהאבא לא רוצה את הקשר איתם, והן בוכות, מתחננות, אולי תעשה משהו, שאבא ישלח הודעה, רק יעצור את החסימה, רק שנוכל להגיד לו, אבא, יאללה לנו כן. בוכות. ילדות שיש להם אבא. שהוא לא רוצה אותם, אבל הן רוצות אותו. הוא פגע בהם, אבל הן לא מבטרות עליו. בו בזמן שאני מכיר אבא שהשקיע את החיים שלו בבנות שלו. אני מכיר אבא ששלוש בנות הוא נתן להם את החיים שלו. לא עזב אותם לרגע. שלוש בנות. שלוש ילדות. שאבא הזה במשך 24 שנים נתן לבנות שלו את החיים. ואותו אבא יש לו רק בנות. ואתם יודעים מה מצער אותי? שכל השלוש בנות זרקו את האבא לכלבים. הן לא רוצות קשר עם האבא. הן טענות שאבא לא נתן מספיק. כשאני שאלתי את האבא בפגישה אצלי, שאלתי אותו, מה לא נתת מספיק? אז הוא ענה לי. הוא אמר לי, הכל התחיל מזה של הבת השלישית שלי, בהגיעה לגיל 17, לכל אחת מהבנות הקודמות שלי, עשיתי רישיון מתנה ממני, ו-15,000 שקל לרכב ראשוני. והמצב קצת הקשה עליי, קורונה, והבת שלי הקטנה טוענת שמה שהבאתי לשתיים הקודמות, למה לא נתתי גם לה? ואז היא המציאה עליי סיפורים ושטויות, והם עשו עליי חרם שאף אחד מהם לא מדברות איתי. בנות שנתתי להם את החיים שלי. בנות שהקדשתי להם מכל חיי וימיי. בנות שלא עזבתי אותם שנייה אחת בחיים. ואני רוצה אותם הרב, אני מוכן לסלוח על כל מה שאמרו עליי. הכפישו אותי ופגעו בי. שכבר שנה וחצי אפילו לא שואלות לי שלומי. ואני אומר, זה לא עולם הפוך? שיש פה שתי בנות פגועות בצדק, שבוא נגיד, היו צריכות למחוק, שזה אסור, ולא מחקו. רוצות את האבא שלהם בחזרה, לפחות שישאר אבא, גם אם לאמא אין את אבא. ופה יש אבא שנתן חיים שלמים לבנות. נתן להם הכל מהכל, גם ממה שאין לו, מהמאות האחרונות. ומחקו אותו כי הוא לא נתן קצת יותר, או לא כמו לאחרים. זה לא דור הפוך? זה לא עולם הפוך, ראיתי. אתם יודעים, סיפרתי את זה באחד הסיפורים של בשיעורים שלי, שיש לי בחור מהצפון הרחוק, שמאוד אוהב את השיעורים שלי.
ואני רוצה להגיד לכם שהחיים לימדו אותי, לפעמים גם בדרך הקשה, לא להאמין לשמועות והמצאות וסיפורים, אלא לבדוק אותם עם המקור. לשאול. ברוך השם. התקשרה אליי אשתו. וסיפרה לי שהוא בגד בה. עכשיו, אדם בעל מעמד במקום שהוא נמצא בו, איפה שהוא עובד בו. פירקה לו את החיים, גמרה אותו. הרסה אותו ושברה אותו. סיפרה עליו סיפורים הזויים. אני, היה לי קשה לשמוע אישה בוכה בטלפון. היה לי קשה לשמוע את הסיפור שהיא מספרת. אבל החיים לימדו אותי גם על בשרי. החיים לימדו אותי לפעמים גם בדרך הקשה. ואני יודע להתנצל אם אני טועה בזה. איך אני אמרתי לא מזמן, לעולם לא שיקרתי. אבל לפעמים אתה מאמין לשקר ואתה חושב שהוא אמת. וצריך לדעת להתנצל על זה. ואני רוצה להגיד לכם שלרגע, השם ירחם עליי, האמנתי. ואז התקשרתי אליו. הוא אמר לי, רבי רונן, כמה שנים אנחנו מכירים? אמרתי לו, 6. אמר לי, אתה לא נמצא בצפון, נכון? אתה יכול להקדיש לי שעה? מת השם צלצלת אליי, אולי גם תעזור לי, כי אני במצב נפשי גמור. אני מיד נסעתי אליו, נפגשנו בבית קפה בפלוני, שתיתי סחלב חם, הוא שתה שוקו, והוא שתה שוקו לא מתוק, כי על השוקו הזה הוא בכה בלי הפסקה. הוא בכה ויצאו לו דמעות מלוכות. אמר לי, הרב, אני רוצה שתשבע לי. אמרתי לו, תראה, אסור להישבע. אמר לי, הרב, אני לא אספר לך אם לא תשבע, אני רוצה שתדע את האמת. אמרתי לו, מה הצדיק שלי? אומר לי, תראה הרב, אני מוכן, אתה יודע, בחיים זה הכל ראיות. אין לה שום הוכחה שבגעתי בה, כי זה שקר. אני לא בגעתי בה, אני לא אדם בוגד. אמרתי לו, אני מאמין לך. אומר, אתה יודע, אני פשוט רוצה להגיד לך שלא רק שהיא הלכה והמציאה לה שמועה שהיא שקרית, אני רוצה להגיד לך שההפך הוא הנכון. אמרתי לו, מה זאת אומרת? הוא אומר, אתה מבטיח לי? אמרתי לו, תראה, אני בחיים שלי לא הלשנתי על אף אחד. לא בתור חילוני, לא זכיתי להיות מלשין. ולא בתור בן אדם שמקיים את התורה, אני רחוק מלהלשין. ההפך, אני מכיר הרבה מלשינים שאין להם תקווה. תאמין לי, אני לא אכנס לזה. ואז הוא שלח לי סרטונים, תמונות, הוכחות, שהוא שם עליה חוקר. והיא בגדה בו ביערות ובחניונים, לא רק עם גבר אחד. ואני מזועזע, אני אומר לו, פלוני, היא הולכת לספר את לכולם שאתה בגעת בה. הוא אומר לי, אני יודע, הרב. אמרתי לו, אז למה אתה לא עושה משהו עם זה? אמר לי, תראה הרב, אני מנסה להצטדק בפני מי שמכיר אותי ומאמינים לי. אבל אני מסיבה אחת לא אומר את ההפך. כי אם אני אוציא את האמת, היא תתאבד. ואם היא תתאבד, הילדים שלי יישארו בלי אמא. ואני גם, הילדים שלי מאוד אוהבים אותה. הילדים שלי לא יסלחו לי על מה שעשיתי לה. אני מעדיף שהילדים שלי יישארו ילדים בריאים וטובים, ותהיה להם אמא בריאה וחיה, שתעשה מה שהיא רוצה. אמרתי לו, אבל איך? אומר לי, הרב, זה העולם. במה שמאשימים אותך, מי שמאשים אותך, הוא זה שעשה את מה שהוא מאשים אותך. ואני אמור לשתוק. אתם יודעים? איזה עולם הפוך. אישה מוציאה שמועה על בעלה שהוא בוגד בה. בזמן שהוא שותק מטעם הכבוד שלה למען הילדים שלה, שמי שבגד זו היא המנובלת. ואני אומר, יש יותר הפוך מזה? יש יותר נבל מזה? יש יותר מלוכלך מזה? שלא מזמן חזרתי משיעור ובאה אליי בחורה חצופה ואומרת לי שאני לא מסכימה איתך. אמרתי לה, על מה את לא מסכימה איתי? על מה את לא מסכימה איתי? אז סיפרה את הסיפור, ואתם יודעים מה שמעתי? שמעתי שאימא שלה, שהן היו קטנות, זרקה אותם, לא גידלה אותם. ואתם יודעים, הילדה הזאת כל כך משתוקקת לאימא שלה. אחרי 23 שנה שהאימא זרקה אותם ולא גידלה אותם, הילדה רוצה את אימא שלה הביולוגית. בו בזמן שהאימא שגידלה אותם,
כבר שנה שלמה לא שמע מהן. ואני אומר, זה לא עולם הפוך. אמא שזרקה, אחרי 23 שנה, הילדים שלה רוצים אותה בחזרה. אבל האמא הזאת שלקחה וגידלה, הילדים שלה בעטו בה. ואני אומר, זה לא עולם הפוך. קהל קדוש, כמה קשה לשמוע את זה, שיש אמהות שזורקות ילדות, ובו בזמן, אותם ילדות שנזרקו רוצות את האמא גם אחרי 23 שנה. ואני מסתכל פה בפתח תקווה, בשיעור האחרון שלי שהיה אצל הרבנית אהובה ארד, יצאה לה אישה אחת בוכה, ממש לפני חודש וחצי. יצאה אישה בוכה, בכי ש... אתה קורא למישהי, תנגבי לה את הדמעות, קשה לי לראות אותו ככה. חיכית לי בחוץ בשיעור הזה, נכון? אתה זוכר? ואני אומר, יש אמהות שזרקו בנות. 23 שנה חגגו, תהילו, נהנו. לא עניין אותם איפה הם. והילדות מחפשות אחריהם, ורוצות אותה. שזאת היא האמא שלה. בזמן שיש אמהות שבוכות לי, שעשו הכל למען הבנות שלהם. נתנו לבנות את החיים. נתנו להם את ההווה, עבר ועתיד. טיפלו בהם, אהבו אותם, לא נטשו אותם יום אחד. לא יצאו לטיולים בלעדיהם. ואתה שומע שהבנות האלה מתחצפות לאמא. אומרות, את לא אמא. מי צריך אמא כמוך? ואתה אומר לעצמך, זה לא עולם הפוך. אלירן, זה לא עולם הפוך. שילדות שנזרקו רוצות את אמא, וילדות שהאמא לא זרקה אותם לרגע, לא רוצות לשמוע על אמא. זה לא עולם הפוך. היום אתה שומע על מחבל בכלא, שמסיים תואר ראשון, תואר שני על חשבון המדינה. ומצד שני חייל משוחרר שנלחם במלחמות, משלם תואר לעצמו עם איזה כמה מלגות קטנות, שצריך להביא כספים ממקום שהוא עובד שתי עבודות, ואתה אומר, בואי נה, מחבל שרצה להרוג אותי, עושה תארים על חשבוני, וחייל שהציל אותי והחייה אותי, בקושי משיג אגורה אחת לתואר למען עצמו. זה לא עולם הפוך? זה עולם הפוך. קהל קדוש, שש בנות דתיות בתקופת הקורונה הלכו להופעה של זמרים חילונים, כי חברה אחת הובילה אותם לשם. הם הצטלמו סלפי עם הזמר, ואז החברה היא אומרת לה, זה יכול להיגמר לא רק בסלפי, אפשר הרבה יותר. אז היא אמרה לה, כמו מה? אנחנו הולכים לווילה שלהם. יש להם וילה מדהימה, יש שם הכל מהכל. אתה עשי חיים מה שאף פעם לא חלם שאפשר לעשות. אז היא נגררה והלכה. ואותה ילדה דתייה, לא רק שנגררה והלכה, גם נפלה במעשה הזה עם אותו זמר. ואז היא כל כך נהנתה שהיא אמרה, אפשר לבוא גם מחר? אז אמרו לה, לא, מחר לא, מחרתיים נהיה פה, אבל אם את רוצה לבוא, תביא גם עוד חברה. עוד ילדה. אני מדבר איתכם על ילדות בנות 16 עד 16 וחצי, פה בפתח תקווה. אני לא יודע מאי פעם אמרתי את זה מול המצלמה, אבל אני לא מפחד מאף אחד, ברוך השם, לומר את זה. וככה בת הביאה בת, חברה הביאה חברה, בסגרים אנשים פה השתגעו. אנשים פה מרוב שהם היו סגורים, הם לא ידעו כבר את נפשם, רצו רק לצאת, רק לטעום, לראות, לעשות, לצאת מהשגרה של הכלא. לדעתי זה גם הייתה אחת המטרות של הסגרים פה, לשגע את עם ישראל לגמרי. השם עדי, אני עומד עם האבא אחרי בית ספר פה, אחרי שיעור תורה שהיה לי פתח תקווה, שהיה בתוך בית ספר, והוא מספר לי עם הבת שלו ששש בנות יהודיות דתיות נפלו עם זמרים, שהיה מלווה שם עריות, סמים ואלכוהול בשפע. ואז באיזה הרצאה שלי, יצאתי על הזמרים ויצאתי על העניין, אבל אתם יודעים, אנשים הגיבו לי תגובות דוחות, מגעילות. אני רוצה להקריא לכם כמה מהתגובות על אחד הסרטונים שדיברתי נגד זמרים, נגד אנשים שהפילו ילדות דתיות בגלל שהם קצת איבדו את
ואנשים כתבו לי, הלוואי שתמות. מי אתה חושב שאתה? מה, באת לתקן את העולם? תן להם ליהנות. אתה כנראה מקנה בזמרים שעושים מה שהם רוצים ואתה לא יכול. הלוואי ותיחנק. אתה בטח אומר למה לא הבת שלך הייתה שם, הלוואי שהיא הייתה, למה היא לא הייתה? ועוד תגובות כאלה במאות ואלפים. ואני אומר, רבותיי, מי שמפיל את בנות ישראל, הוא הפך להיות מלך. מי שנותן לבנות ישראל מיניות, זנות, סמים ואלכוהול, הוא הפך להיות מלך. אבל מי שמציל אותם, הוא הפך להיות הגועל נפש. זה לא עולם הפוך. אם אתה בא לשיעור תורה ואתה מנסה למגר תופעה מכוערת, או להציל את הבת שלך, או להציל את אחותך או את אשתך, או אותך בעצמך שיושבת כאן, אם אני בא וזועק מדם ליבי, אז אני הגועל נפש? אני הקיצוני, הפנאט, האימח שמו? בזמן שאלה שהורסים את עם ישראל, הם הצדיקים, הם התיאורים, אוי למי שמדבר עליהם בחיים. זה לא עולם הפוך. זה עולם הפוך. תודה רבה. קהל קדוש, לפני שאני אסיים את החלק הזה של השיעור, אני רוצה להגיד לכם משהו. היום בחוץ בחורה שיש לה לייקים, אלי, היא בחורה לעניין. היא בחורה מבינה עניין. יש לה לייקים, יש לה שיתופים, יש לה תמונות, וכמה שיותר, וכמה שיותר בעירום. היא שבבחורה היום. אבל זאת שאין לה אפילו פייסבוק, היא הסבתא לה, היא המיושנת, היא הלא מבינה עניין, היא מי יצא איתה, מי ירצה אותה. מה, אין לך פייסבוק? מבטל את השידוך איתה או את הדייט איתה. זה לא עולם הפוך. אני רוצה להגיד לכם משהו, ואני אומר את זה בצער גדול, כי אני מכיר כמה דרשנים טובים וטובים מאוד, שעם אחד מהם דיברתי בימים האחרונים, והוא אמר לי דבר שמאוד חרה לי. הוא אומר לי, היום מי שצועק ומי שמכאב בא ואומר או מזהיר את עם ישראל, אז הוא אדם שנרשם, נרשם עליו, נכתב עליו, קוראים לו בזוי. אבל זה שבא נחמד, זה שבא מלטף, הוא האהוב היום. כמה עולם הפוך. לצערי, אני אומר את זה בצער גדול, אלה שצועקים נגד הרבנים, נגד הבאבות, נגד החרטות, נגד כל אלה שמתקנים תיקונים, הם רבנים שהפכו להיות צנועים. אבל הרבנים האלה שעושים תיקונים, עופרת, מעיפים עין הרע, רואים בעליך, רואים אותך, לפעמים גם רואים לך, הם האהובים. קהל קדוש, אתם יודעים כמה העולם הזה הפוך? עד כדי כך שאדם שהשם נתן לו קול יפה, מגיע לאירוע ולוקח במינימום 40-50 אלף שקל לשעה של שירה. שבשעה הזו הוא שר על אהבה עם קול יפה, ומרקיד אותך ואת אשתך עם גברים אחרים ונשים אחרות, ועל זה מגיע לו 40 אלף שקל במחיר ההתחלתי. אבל אם יבוא אדם עם קול נעים להשם, שמזכה את הרבים, וקולו אהוב למעלה, וקולו נשמע למטה, ועושה את העולם יפה יותר, או את האנשים טובים יותר, אז לא מגיע לו שקל, כי אם הוא ייקח שקל, הוא גנב. אבל הזמר צדיק מגיע לו. זה לא עולם הפוך. זה עולם הפוך. כי הכל הפוך כאן. כי היום, אותם רבנים שמתקנים, וכל היום יושבים במשרד עם מזגנים, ולוקחים מהציבור מיליונים בטענה שהם רואים ומייעצים ומגשרים, והכל מהרוח התומה שלהם, הם היום קדושים בישראל. אבל אלה שרואים קדימה ומזיעים ומזהירים ורצים ממקום למקום ונותנים עצה מהחיים, עצה מהתורה, מזהירים אותך מהסכנה הבאה, הם היום תמאים, דוד. הם היום דפוקים. הם לא דפוקים. מי שחושב ככה הוא דפוק.
כי אם תשאל היום בחוץ איך נראה העולם, יגידו לך, העולם יתהפך. העולם לא יתהפך, אייל. אנשים יתהפכו. כי אם ילד היום רוצה לחזור בתשובה, אבא שלו מאיים עליו שלא יקבל שקל ועזרה. בו בזמן שילד שרוצה ללכת למועדון, אבא שלו נותן לו המון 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 עם הרבה ממון. כי ללכת למועדון היום זה ילד נורמלי. ללכת לשיעור תורה זה פנאטי ולא נורמלי בכלל. זה לעולם הפוך. ילדה שיוצאת למועדון להשתכר, היא היום נורמלית וחכמה ותואמת מהחיים ונבונה. אבל ילדה שיוצאת לשיעור תורה, לבת, למדרשייה, היא הלא נורמלית והסתומה והחשוכה. היא הטליבנית, האיראנית, הלא מבינה. עולם הפוך. שילדה בת 16 רוצה לראות בת 40. שבזמן שיש אישה בת 40, שרוצה לראות בת 16. זה עולם הפוך. קהל קדוש. לצערי גם הקורונה הוכיחה שהעולם הזה הפוך. בדרך כלל שאדם סגור, אז הוא משתגע. כשהוא יוצא לאוויר העולם הוא רגוע. אבל לא כך בימינו. בימינו שהיינו סגורים, היינו לבבים. שהיינו סגורים, היינו אנושיים ומרחמים. היינו דואגים. אבל שנפתחו הסגרים, שיצאנו לאוויר, נהיינו רעים, לא אנושיים, לא מרחמים, ורומסים פה אחד את השני כל החיים. ואני רוצה לומר לכם שהעולם הזה הפוך. העולם הזה הפוך כי אנחנו הפכנו אותו. כי הפכנו את האמת לשקר והשקר לאמת. את התמה לטהור והטהור לטמה. הפכנו אותו במו ידינו. שהפכנו את הנורמלי למשוגעת. ואת המשוגעת לנורמלית. אני רוצה לומר לכם, לשם כך הגעתי. קודם כל להעביר נקודה מאוד יקרה בשיעור, שאנחנו נמצאים בזמן הפוך מאוד. יש ילדים שגדלו בבית תורני, ולצערי היום לא רוצים תורה. מצד שני, יש ילדים שגדלו בבית חילוני, ורוצים לחזור בתשובה. לצערי, ואני אומר את זה בצער גדול, פעם בהכל לימדו הורים את הילדים. היום לצערי הורים כבר לא מלמדים. היום הילדים מלמדים את ההורים. קהל קדוש פתח תקווה. אם היום בת הופכת להיות בן, ובן הופך להיות בת, אם עבריין, אדם שעושה רע לאנשים, נוסע ברכב פאר ומקבל כבוד ונהנה מתמלוגים. איך זה יכול להיות שבו בזמן בן תורה לא מקבל טיפת כבוד מאנשים? ושיוכנס לאיזה מקום, אז מתייחסים אליו כאל איזה פרזיט מסכן. איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות? אני רוצה שתיקחו את השיעור הזה, פתח תקווה. תאבדו אותו. תחשבו עליו. תחשבו, אם אנחנו לא אותם אנשים האלה שעומדים על הראש, אם אנחנו לא חיים היום בהיפוך הפוך, אני רוצה שתחשבו רגע. אם אנחנו לא מאותם אנשים שהחיים הפכו עלינו להיות הפוכים. אתם יודעים, אני אגיד לכם משהו. אייל, שמעתי את זה לא מזמן מאיזה בחור יהודי, שהיה בבית משפט ואמר לי, הלוואי שהשופט היה ערבי. הוא אומר, אני מגיע לבית משפט על איזו אמרה של יהדות, אני מפחד שהשופט יהיה יהודי. הייתי מעדיף שהשופט יהיה ערבי. הוא יצודד בי ויש מצב שעוד ינצח במשפט שלי. היום, 1,000 פעם תעשה טוב, דוד, למישהו. ופעם אחת לא תעשה למענו. הוא לא ישכח את הפעם שלא עשית. בו בזמן שיש בן אדם ש1,000 פעם לא עשה, או לא יכל לעשות, או לא היה שם לעשות. ואחרי 10 שנים מגיע אותו אחד שלעולם לא היה, ופעם אחת עשה. ואותו אחד לא שוכח לו. אני אומר, איך זה יכול להיות? שאחד שעשה למעני 1,000 פעם אני שוכח לו, וזה שעשה למעני רק פעם אחת אני תמיד זוכר לו?
על זה אומרת התורה, עולם הפוך ראיתי. כי דור תהפוכות אימה. קל קדוש. אני אומר את זה בצער ענק, כל השיעור שלי. היום מי שמתחתן בטהרה, היום מי שמתחתן בקדושה, היום מי שמתחתן באמת לקיים את המצוות לשם שמיים, אין לו שקל לחתונה. קשה לו להתחתן. קשה לו למצוא את הסכום להביא לחתונה. אבל אנשים שמתחתנים לא בקדושה או בטהרה, מביאים זמרים, עולים על במות, מתנהגים כמו שמתנהגים, הולכים לחיות חיים של חיות, בלי ציוויים, בלי אלוקים, עושים חתונות במיליונים, עושים חתונות לבריאות, עושים חתונות במאות אלפים. אני אומר, איזה עולם הפוך. יש לנו בחור שבעוד שבועיים פחות יום מעכשיו, נכנס לחופה שלו, ואנחנו בארגון ניסינו ועזרנו לו כמה שיכולנו, והשגנו לא מעט לתת לו ולעזור לו. ואני שומע את הכאב שלו שעדיין אין לו אפילו מיטה יהודית. הוא לא רוצה מיטה זוגית. בסך הכל רוצה מיטה יהודית שאוכל לשמור טהרה וקדושה. מיטה יהודית אין לו. 13 יום לפני החתונה. אין לו מיטה יהודית. ואני רואה אנשים חילונים שקונים מיטה זוגית ב-12, 14, 15, 20 אלף שקל בקלות. זה לא עולם הפוך. מי שהיום מלמד ילדים שאבא ואבא משפחה זה בסדר, אבל מי שמלמד שאבא ואמא שווה אלוקים זה כבר לא בסדר. פתח תקווה, אתם יודעים מה הפחד שלי היום רגע לפני שאני יוצא מהארץ? שעוד מעט יהיו פה ותהיה פה סתימת פיות, ואנחנו הולכים לשם שצריך יהיה לשקול מילים ולשקול מעשים. כל עוד זה סממן יהודי נמצא בו וקיים בו, אנחנו צריך לחשוש לקיים אותו ולומר אותו. כי לשם אנחנו הולכים. שאם סיני יגיד אמרה סינית, או איזה פתגם סיני, זה יהיה בסדר. אבל אם נרצה להגיד משהו יהודי, מוסרי, ערכי, זה יהיה מפחיד. אני רוצה להגיד לכם משהו בצער גדול. כשאני נכנס לדלית אל כרמל, או ספיה, בקה אל גרבייה, אני יכול לדבר שם על התורה, על היהדות, על המוסר, על ערכים, ואני אקבל חיבוק. אתם לא מאמינים לי. ואם אני אבוא חס ושלום לעיר שאני לא רוצה להגיד את שמה, ושם חס ושלום אני קצת יראה בן תורה או ידבר תורה, יבוזו לי, יצעקו עליי, יוציאו אותי, יחרימו אותי. למה? כי אנחנו בדור שהתינוק צריך לצאת מהבטן. כי אנחנו בדור שהתינוק צריך לצאת מהבטן. וזה דור של משיח. כי חבלי לידה, כי חבלי משיח. ואם ראית דור הפוך, כמו התינוק, עם ראש למטה, עם רגליים למעלה, אז דע לך. שזה הרגע שבו אנחנו אמורים לראות משיח. אבל מי יקבל אותו, דוד? לא מי שחי כמו שבא לו. לא מי שלא חי כמו שנראה לו. אלא מי שחי כמו שנראה לקדוש ברוך הוא. אלא מי שחי על פי התשובה והתורה והמוסר והיהדות. ומקיים את התורה עם דרך ארץ. כי דרך ארץ קדמה לתורה. והיום כיפה זה לא חשוב כמו להיות בן אדם. כי כיפה וזקן לא עושים אותך יותר טוב בבני אדם. כי היום לפני כיפה וזקן תהיה בן אדם. ואם אתה לא בן אדם, חבל על הכיפה והזקן שעליך. כי אם אתה מסוגל להיות כזה הפוך ולהתנהג הפוך, אתה לא תראה משיח. אתה לא תראה את היום הזה, המיוחל שאנחנו כולנו מייחלים לו פה. לכן קהל קדוש, לצערי, הטוב הפך לרע, הרע הפך לטוב. לכן כתוב, עולם הפוך ראיתי. אנחנו ברגע הזה, אנחנו ברגע שרואים עולם הפוך, עולם שיתהפך על כולנו כאן, עולם שאנחנו היום חיים הפוך כאן, עולם שלצערי אנחנו חיים שונה ממה שציווה אותנו השם כאן,
ולא לשם כך בראתי עולמי, אומר השם יתברך. לא בשביל שתחריבו אותו. למי שיחריב אותו, אומר השם אני אחריב אותו. כי העולם יישאר כמו שהוא. רק בני אדם, תזכרו את זה. בני אדם, תזכרו את זה. מי שלא יתנהג בצורה נאותה ויפה, הקדוש ברוך הוא לא ישאיר אותו כאן. תזכרו את זה. מי שחושב להתנהג הפוך מהציווי של השם יתברך, לא יישאר כאן. מי שחושב להתנהג כמו שהוא רוצה, הוא לא יישאר כאן. תזכרו את זה. תזכרו את זה. אחרי השיעור הזה אני מבקש מכם, תעשו תשובה. תחזרו בתשובה שלמה. מתוך אהבה למי שאמר והיה עולם. אני מבקש ממכם כל אחד ואחד שעומד כאן, יושב כאן, פתח תקווה. אל תהיו מהאנשים ההפוכים. אל תהיו מאנשים שחיים הפוך בחיים. אתם רואים שיש אנשים שחיים הפוך. אל תהיו כמוהם. אנחנו רגע לפני שהכל נגמר כאן. אנחנו רגע אחד לפני שהכל מסתיים כאן. אנחנו שנייה אחת לפני שהכל חוזר להיות כמו שנברא כאן, הפוך עם מה שהיום קורה כאן, הפוך מה שצריך ויש כאן. אז אני מבקש ממכם, פתח תקווה, אם אתם רואים שיש הרבה רע סביבכם, תשפיעו טוב. אם אתם רואים שאנשים נהיו רעים סביבכם, אל תסרפו אחריהם ותלמדו מהם, כי על הרע בסוף יהיה תשלום רע, ועל הטוב, השם ישלם בטוב. אל תהיו הפוכים. אני מבקש מכל אחד ואחד שנמצא כאן, תהפכו את ההפוך שהפכנו את החיים. תחזירו אותנו לעמוד רגליים עם גאווה יהודית. כי היום להיות יהודי במדינה, זה הפך להיות בושה. אבל להיות דומה להיטלר עם דעות של נאצים, זה הפך להיות גאווה. קהל קדוש, תזכרו, תינוק יוצא הפוך כדי לומר ולמד לך דבר אחד גדול. תזכרו את זה. הייתי בחושך, הייתי במקום סגור, ויצאתי משם הפוך. לעתיד לבוא יהיה חושך ואני יצא, והסימן לזה ששוב הכל יהיה הפוך, כמו היום שהכל הפוך. אבל דווקא בדור הזה, שזה חבלי לידה כחבלי משיח, הקדוש ברוך הוא רומז לכולנו, אתה רואה שהעולם הפוך? אתה רואה שהכל ההפך? אתה רואה ששום דבר פה כבר לא ישר, לא נכון, לא אמיתי, הכל מזויף? עכשיו זה הזמן שנעשה תשובה. עכשיו זה הזמן שנגיד, אבא, סליחה, תודה, הבנתי. כי אם לא נבין בטוב, אנחנו נבין ברע. אם לא נבין עכשיו, אנחנו נבין שיהיה מאוחר. ולצערי, לצערי אני אומר, רובנו מבינים שמאוחר כבר. ואני אומר לכם, אנחנו ברגע הזה, בשנייה הזאת, שכבר הופך להיות כמעט מאוחר מדי. אז בבקשה מכל אחד ואחד שיושב כאן. אנחנו בחושך. אנחנו בהפוך. אבל זה רגע לפני שהתינוק יוצא מהחושך הפוך. וזה הזמן לדעת שאנחנו בחבלי משיח. ועכשיו זה הזמן לעשות תשובה. ותשובה זה לא תיקונים, זה לא בבות ולא חרטות. ושהמנובלים בדור הזה לא ימחרו לכם שטויות. כל עבירה שעברתם בחיים, אפילו הכי קשה בעולם, תזכרו. רמב״ם כותב, הרמב״ם מביא, בעל השערי תשובה רבנו יונה בן גרונדי כותב, עזיבת החטא, וידוי חרטה, קבלה לעתיד ותשובת המשקל. זה תשובה. שלוש דקות עם השם. אבא, חטאתי, פשעתי, אביתי, מעדתי, נפלתי, טעיתי. אבא, אני חוזר בי, אני מתוודא מתחרט, אני לא אעשה את זה עוד פעם. ואני מבטיח, אבא, שאני יותר לא יהיה בצד של הטעות הזו. זהו. לא עשרות אלפים, לא פדיונות, לא תיקונים, לא הכל ללמד עליך ולא נעשה לך ו... שלא תעיזו להאמין בשטויות האלה. תשובה אמיתית עושים מול הקדוש ברוך הוא. ומי שלא יעשה תשובה, שלא יהיה מופתע איך הכל יתהפך עליו.
שלא יהיה מופתע איך הכל יתהפך לו מול העיניים. שלא יהיה מופתע שגם הוא, לצערי, יהיה מאלה שחס ושלום לא יזכה לראות את הקדוש ברוך הוא מול העיניים. אז אני מבקש מכולכם, תחזירו עטרה ליושנה. תחזרו להיות על רגליים יציבים נורמליים. חושבים ועושים מה שציווה אלוקים, ולא ההפך. כי ההפך זה להיות הפוך, ולהיות הפוך לא יוצא מזה טוב. קהל קדוש, פתח תקווה, ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה כולה. השם יברך את כולכם בכל הברכות. ייתן לכם הקדוש ברוך הוא אורה ושמחה וששון ועיקר. ושבעזרת השם תמשיכו לזכות את הרבים. מי שרוצה להזמין שיעורי תורה, 052-977-1033 להזמנת שיעורים. אני מקווה שכולכם אחרי השיעור הזה הולכים לעשות תשובה שלמה, מתוך הבנה שאם לא נעשה, אנחנו נמשיך להיות הפוכים וניפול מזה. אז קהל קדוש, תצאו מכאן עם ידיעה אחת ברורה. אנחנו הולכים להחזיר עטרה ליושנה, ולא להיות הפוכים כמו שנהיה העולם ההפוך הזה. מי שרוצה להזמין שיעור תורה 052-977-1033. קהל קדוש, דבר שני, מי שרוצה להיות מעודכן תמיד מתי יש לנו שיעור שוב באזור שאתם גרים בו, 050-632-2263, שלחו הודעה, צרפו אותי שם ועיר. ודבר אחרון, קהל קדוש, יש פה חתן שעוד 13 יום הולך להיות מתחת לחופה. אני מבקש ממכם, מי שיכול לעזור לנו לחתן הזה, מי שייתן אפילו 50 שקלים, מינימום 50 שקלים, אני אתן לו מתנת הספר, האמא והבן, ששווה הרבה יותר מה-50 שקלים האלה. ומי שיכול לעזור יותר מ-50 שקלים, תבוא לה בברכה. ומי שרוצה לקחת על עצמו מיטה יהודית, מזרנים למיטה היהודית, ועוד כמה מוצרים אחרונים שנשארו חסרים, כי את כל היתר ברוך השם השגנו, אספנו, ואני רוצה להגיד לכם שאני גאה בעם ישראל. במשך חודש וחצי אספנו לחתן הזה סכום מדהים, אם זה בדימונה ואם זה בבאר יעקב, שאנשים נתנו והוציאו מהלב, ובעוד מקומות אחרים ואנשים שונים שתרמו באמת סכומים יפים, שבזכותם החתן יכול להיכנס לחופתו בלי שום חוסר. והחוסרים האחרונים אני בימים האלה שכאן רוצה להשלים לו. מי שרוצה להשלים איתי מוזמן, בין בסכום חד פעמי ויקבל ספר, בין לאיזה ראית שחסר או מוצר שחסר. אני אגיד לכם מה, מי שירצה באהבה, אני אתן לכם את החשבון, אני אתן לכם פרטים, תוכלו לעשות העברה ולהיות שותפים לשמח חתן וכלה. קהל קדוש, אני רוצה להודות לאלירן האהוב שלי ולדוד המתוק שלי, ששנים של חברות נאמנה, באמת באמת באמת, שמזמינים תמיד שיעורים לפתח תקווה, שתמיד מארגנים פה ערבי זיכוי הרבים. אני רוצה להגיד לכם שהלוואי ונזכה לראות משיח. הלוואי אחרי השיעור הזה נהיה זכאים. ואתם יודעים, אני מקווה שדבר אחד הבנו אחרי השיעור, מי יהיה זכאי לראות משיח? מי שיעמוד על הרגליים ולא על הראש. מי שידע מה נכון ולא ההפוך, שזה לא נכון, שנחיה נכון. קהל קדוש, כל השיעור הזה נתרם לעילוי נשמת החיילת עומר בת ליאת ואלירן אליהו בן מרסל, הדוד של אלירן. וכל השיעור הזה לרפואת רב המקום רבי אליהו בן אסתר, שהוא מהמייסדים של בית הכנסת והכולל פה. אני מודה לכם ששמעתם אותי, אני מודה לכם שהקשבתם לי, ויותר מהכל אני מודה לכם שהבנתם את השיעור שלי. ואני מקווה שאחרי השיעור הזה נצא מכאן ונתחזק ונשתנה, ולא נהפוך את היוצרות, ולא נהיה מאלה שכתוב עליהם כי דור תהפוכות המה. שלא נהיה מהפוכים האלה, כי יש לי עוד מיליון דוגמאות לכמה אנחנו הפוכים. ואני מבקש לכם אחרי השיעור הזה לבדוק את עצמנו, שאנחנו לא הולכים הפוך בחיינו. כי הפוכים הם בחושך, הם בגלות, הם בסוף. בשביל לראות סוף ולהיות, לראות משיח, צריך לחזור לעמוד על רגליים. אני מקווה שאחרי השיעור הזה נעמוד על רגלינו.
קהל קדוש, איך היה השיעור? התחזקנו קצת? כן? אני מקווה שאנחנו נכבד לא את העבריינים, אלא את האברכים. אנחנו נעשה כבוד לרבנים ולא לזמרים. אנחנו נדאג לאלה שמצילים ולא לאלה שמטביעים. אנחנו ניתן את חיינו, נפשנו ודמנו לא על שטויות בחיינו, אלא על זיכוי הרבים. אנחנו ניקח אנשים לשיעורי תורה ולא למסיבות להרוס להם את החיים. אנחנו לא נקשיב ונשמע לאנשים ונאמין לכל מה שאומרים, אלא נבדוק אם יש אמת בשמועה, בלשון הרע והכפשה הזו, כי בסוף עוד תגלה שהכל הפוך בחיים. קהל קדוש, קחו את השיעור הזה, תאמינו לי, בשתי ידיים. ובעזרת השם אחרי השיעור הזה נעשה ונצליח. ברוכים תהיו רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות צורם. ולפיכך בעלם תורה המצוות שנאמר אדוני חפץ למען, צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.